הוא ייכנס שם לשטח, הם יפרקו רגלי. אבל יש מסוק. אבל בסוף אתה רואה אותי, אני לפני מצליח. לפני פנייה שמאלה אני מצליח. תן לי דיווח איפה הרכב. תן לו דיווח. הוא תכף מראה. הרכב עכשיו עובר את המחנה הצבאי. תן לו לבנל, אני לא צריך להתארד. עברת הכניסה למושב. הנה, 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 יופי, עכשיו אני אחסם אותו מאחורה. יו, תראה איך הוא נוהג. איפה אתה קנין? מגיע לגשר. יו, דבר שלה, יו! יו, קלט אותו. הנה, הנה, המסופקק. המסופקק. יו, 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 יו. הופ, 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 דוקנים. עלה דוקנים. רק אל תיסע לג'וריש, אל תיסע לג'וריש. תכין לי ג'וריש, אתה מגע. מוכן, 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 מוכן. הוא עושה תאונה. כן. רחובות אחד, מי נמצא כרגע על הרכב יעני רחובות אחד? רחובות אחד קטנה, כרגע מעצר שלו שלך. איזה יופי. יש. אלופי! אלופי! איזה יופי. יואו, נכנס בניידת. יואו, גדול. יואו, מסתכל את הניידת, שתי ניידות. יואו. רמלה, תחזירו לי רק אם יש מישהו פצוע, רמלה. אוסקר, ניסה לעבור ביניהם. תראה איזה מעצר לפנים! איזה מעצר לפנים! זה אליפות. הלכו שתי נעדות. אלכס, כל הכבוד. מרכז 100, מולך דודי. כרגע הם ביצעו מעצר, נכנס בשני רכבים, בשתי נעדות, במצליח, בכיכר, בכניסה ליישוב. רמלה, תגידו לי שכולם בסדר, בבקשה. יש נפגעים, אוי נפגעים.